הפכתי שולחן. תרחיב בבקשה על הנושא. הזמנתי פיצה ובזיתים היה גרעין. הגרעין האיראני? לא, היה מטומטם, הגרעין של הזית. יש לומר גלעין. יש לומר תמות. המשך נע בסיפור. כמעט שברתי שן. שן שום? היום אתה מעצבן יותר מהרגיל. כי זה יום חג. אין היום שום חג. יש לי יום יום חג. כמעט שברתי שן מהגלעין הזה, אז התעצבנתי והפכתי שולחן. בטח כל הפיצה עפה על הרצפה. כלום לא עפה על הרצפה. איך כלום לא עפה על הרצפה אם הפכת את השולחן? לא רציתי לעשות מאומה, אז הפכתי את השולחן הקטן הזה שבא עם המגש. פליפ! זה מעשה ממש חכם. כל הכבוד, עלית לדרגת רב שלחן. אני יכול להבטיח לך דבר אחד, פעם הבאה לא יהיה שום גרעין של זית בפיצה שלי. כי אני אזמין עם פטריות.